שלום, ערב טוב. זהו, הרכבת יצאה לדרך. קבוצות מתחילות להגיע לסטודיו שלי, לגלריה, לצפות בתערוכות, ולקיים את הפעילות השונה שעליה אני דיברתי, הבטחתי, ובמקרים רבים גם כבר קיימתי. אז היום את הקבוצה מאוד מעניינת. קבוצה של נשים מתעניינות, משכילות, חכמות, מעניינות, שהגיעו מהמרכז, מתל אביב, לפריפריה, למקום הקטן הזה שאף אחד כמעט לא שמע עליו, הוא לא מכיר אותו, קריית מוצקין. ושם, בבית קטן וצנוע, עם גינה צנועה, הם נכנסו לסטודיו שלי לצפות בתערוכה הגדולה, שהיא בעצם סטודיו, מקום עבודה טבעי שבו פועל אמן, ובתוך התערוכה הגדולה, שהיא בעצם כאילו מקום אותנטי של פעילות של אמן יוצר וחוקר, ישנו עוד חלל אחד, שהוא גלריה שבה אני עוצרת, מציגה ועוצרת תערוכת יחיד, גם תערוכה שלי, התערוכה שנקראת וחפיה, תמחו פייך. והיום היה גדוש ומעניין ומלא תוכניות, מדי פעם אני אשחרר קצת צילומים, ממה שאני יודעת, אז זו שהובילה את כל הקבוצה, שירגינה אותה, ויזמה, שזאת איריצלה, היא צילמה ותיעדה כל מילימטר, כל פינה, כל אמירה וכל דבר שהתקיים שם. אז היא גם תשחרר בטח מטעמה כל מיני הגיגים ומחשבות והדגמות, וגם אני אספר מדי פעם על דברים שנעשו שם. זו הייתה חוויה מרתקת. הבנתי שהמשתתפות קיבלו ובאותה מידה גם אני קיבלתי, בין השאר, ובזה גם סיכמתי את המפגש שלנו, מה שקיבלתי זה בעיקר הוכחה שהפעילות הזאת נכונה. כי מה שקובע, אתם יודעים, זה מבחן התוצאה. אז זהו, זה דיווח מהשטח. קצת דיווח עקר, כי אני רק מדברת ואני לא מראה מה ראו, אבל גם זה יגיע. לילה טוב. היה יום גדוש ומעניין. דיוקן עצמי, עוד וריאציה של לחבר, תמכו, תהליך.
בנקודה הזו אני קוראת, הפסלים שלי, הפסלים של תרח. לא יודעת אם זה ייראה טוב. עוד יותר. כן. העבודה הזאת מזכירה לי שאני יותר לא תולה את הפתקים שלי לחבל. אני לא מייבשת אותם. פתקים צריכים לצאת מכותל אל כותל ולהמר בין החללים. לא להיות תלויים על חבלים, לא להיות אחוזים בעטבים, אלא לחיות בחללים. ותראה, זה דבר מדהים, זה משתקף, מאחור רואים גם את הסורגים. יש, לא ראיתי אותם. זה מדהים. אל תקלו את הפתקים, תממשו אותם. מדהים. אם את רוצה להגיד דבר על זאת, אז תתקרבי לה, אני רוצה לראות אותך ממש לידה. מה מתחיל ממה? מה גובר על מה? התקופות הוורודות, האם הן נובעות מהתקופות השחורות? האם השחורות מולידות את הוורדות? אילו דרכים סלולות בנו כהסלילים המתפתחים מן המסלולים החרוצים על הפנים, השחורים והוורודים והחיים ביניהם בשלמות, בהשלמה, כמסרגות, כסורגים, והכל על פניו. והכל על הפנים. דבר מדהים. את מסיימת את הדיבור שלך ואת אומרת והכל על הפנים. על הפנים, ואת אפילו לא יודעת ששם העבודה הוא מתחת לפניי השטח. זה מדהים. אפשר לקרוא על הפנים. לך. אוי. ואני מצלמת אותך. ותבחרי ליד מה, ולא אכפת לך כך שזה יהיה בפייסבוק, נכון? אבל ליד ספיידר. אז בואי תתקרבי אליה. עכשיו תגידי לי. אני
יש משהו שאת רוצה להגיד למשל על העבודה הזאת, או בכלל, בא לך להגיד משהו? אני מתחברת אל המסתוריות, אל החוטים שמקשרים את הדמות בדם אל המקום, אל העצים הלבנים שמזכירים לי עצי תמר, ואת המושג שככה עלה בי באופן אינטואיטיבי של אלה בתמר, ספיידרמן המודרני עם שטיף הערב וקליעה של מטרה, טיפוס אל מטרה, זמנים משתנים, עבר והווה, והיד, כף היד, הצביעה שלנו. כלים שלובים.